טוב, אז מה קורה חברים יקרים? כאן אברגיים בסרטון חדש, והיום אני עומד לשחק בפורטנייט עם חבר שלי עומרי, שגם לו יש ערוץ יוטיוב, ואם ננצח את המשחק הזה אני אגיד לכם לשים מוסב ואני אשים את הקישור של הערוץ יוטיוב שלו בתיאור. ורק מה שאני מבקש חברים זה לעשות סאב ולייק, כי אני ועומרי מנסים לצלם את הסרטון הזה כבר מלא זמן, לפחות 15 משחקים בממוצע, כי אנחנו פשוט מנסים לחרוש ולחרוש ולחרוש ומנסים להצליח את האתגר הזה ולצלם את זה. לפעמים ההקלטות נמחקות, לא נשמרות, לא מצליחים, אז כן, בקיצור. עכשיו אני אקח כאן קצת לוט. עומרי, יש לי את המרסה שאתה אוהב בירוק. תביא לי, יש לי רק שוטגן. טוב. איי איי איי. אוקיי. תביא. אוקיי. שלום. יש לך הילים? אוקיי, לא משנה, בוא. יש כאן אנשים. נראה לי שזה כן, הבנת. זה טוב, זה טוב. מאוד טוב. אוקיי. פיג, let's go. אבל לי יש פיג. אל תשתה אותו, כי זה לא על הרבה חיים. שתיתי אותו כבר. שים את זה על עצמך, אני לא צריך. אוקיי, בטעות הבאתי לך את הירוק, את האפור, נכון. זוז. טוב, בוא לתוספת, נראה לי אנחנו יכולים להתקדם. כן, יש לי גם את ה-SMG המטורף הזה. רק אני חייב שוטגן. אני מקווה שיתפצל לי מהטובה כאן. לא. טוב, אז ככה אנחנו מתחברים. מתחברים. אנחנו עושים פה הכל. את הלמטה אל תהרוס. תביא לי לראות, אני אצטרך אני אצטרך לראות. תהרוס רק את הצד שלך. אוקיי, ככה, אנחנו מתחברים ככה, וככה מחכים. אז... כן, יש פה גם אנשים, אני מקווה שהם יהרגו את הבוסית, ואני מקווה מאוד שהם לא בוטים של המשחק. נכון? כי אנחנו תמיד מנצלים את האתגר הזה, ותמיד באים אנשים אמיתיים רק מאוחר יותר, אז כן. טוב, כבר הרגו את הבוס שמה, וגם שמה, וגם את זה, וכנראה גם את זה עוד מעט, אבל, כן, אבל את הבוסית הזאת עדיין לא הרגו, אז אנחנו נחכה. זהו, לא נראה לי שיש פה אנשים. אוקיי, נראה לי הם בוטים של המשחק, אתה יודע. עומרי? מה? אוקיי, אתה פה. טוב, נראה לי הם בוטים של המשחק, אז נראה לי אני אעצור את הסרטון ואני אחזור אליכם, חברים. טוב, חברים, יש פה אנשים. הנה, הם לקחו את המדליה כבר. עומרי, אתה מוכן? לא. יופי, מעולה. אוקיי. אומייגאד. אחי, גם אין לי שוטגן, זה לא טוב. אבל... לי יש שוטגן מרסס. אוקיי, יופי, יש לך את המרסס, מעולה. יפעלה. איך יש להם שתי מדליות? אוי, לא, נראה לי הם באו מכיוון אחר. הם בטח באו מכיוון של מדליה אחרת.
אוי, לא. כאילו שניהם עומדים להילחם עכשיו, או שזה שני דו, זה כאילו זה אותו דו? אני מקווה מאוד שזה לא אותו דו, אבל זה... למה לא? כדי שזה יהיה בן אדם אחד ושזה לא יהיה דו. אם זה דו... אבל זה אז שתי כאילו- מדליות. נכון, אבל בן אדם אחד יהיה לנו יותר קל להרוג כשהוא עם שני מדליות. שני אנשים עם מדליה אחת יותר קשה להרוג. כן, אבל יש כאן שני אנשים וכל אחד עם מדליה. אוקיי, הם פותחים את המדליה. זה. הם פה, לא ראיתי. אתה בא? חכה, יש פה עוד בן אדם. יאללה, בוא נפתיע אותם, הם בפנים. הוא ראה אותנו. הם פוגעים בי ראשון. לא יודע, חכה, זה לא מונה לי. What the hell? מה קרה? הם פשוט ריססו אותי. טוב, היה להם שוטגן לג'ינדר. אחי, הם פשוט ריססו אותי. איזה מגעילים. אחי, איך זה שפגעו בראשון? לא יודע. תמיד זה רק ראשון. איי, אחי, אני לא מאמין. פיטר גריפין הרג אותנו. טוב, יאללה. תקשיב, זה אתגר מאוד קשה, אחי, אין לי מה להגיד. נכון. וואי, אחי, באמת שאם הוא רואה שאנחנו עדיין צופים בו ואז הוא רוקד, אני לא יודע מה אני אעשה לו. וואי. עכשיו הם הבינו גם מאיפה באנו, ואז כנראה הם יעשו את זה גם. מה עושה לך הילדות האלה? לא יודע. בוא לך נעשה את זה בבוס אחר? סבבה, אפשר מהבוס הזה של ה-AR. לא, שם נותנים יותר מדי אנשים. מה אמרת? היית קטוע לי? שם נותנים מלא אנשים. נכון. ככה אנחנו לא נצטרך לחכות. טוב, נו, בוא ננסה. אם זה עובד לנו שם ובבוסית לא, הזאת, לא, אז אני תקשיב, לא יודע מה. יש לי שם מקום, יש לי שם מקום בבוסית של ה-AR. יש לי שם מקום. אני אקח תמיד נתראה תקטע איתך, את נמות המדליה. שם הרבה יותר מהר. אבל יש שם מחבוא גם יותר טוב. בלאביש למשל אי אפשר להתחבא. כאילו, נכון. ברנקד אני כן הצלחתי להתחבא שם, פשוט הלכתי למקום אחר, ואז הלכתי ללאביש, ואז פשוט בן אדם פשוט פתח את הכספת בלי שהוא ראה אותי, והוא בנה שם, ואז פשוט באתי אליו לשום מקום. אז אבל מי יודע איזה אנשים טריירדים ומשוגעים יכולים להיות בבטל רויאל אז. כן. אומייגאד, אחי, כמה אנשים. אני לא חושב שאני אנחת טוב, אז אני אנחת בבית שלך כנראה. מה זה הבית שלי? איפה אתה נוחת? לא יודע, נראה לי נמחק כאן. לא. יש כאן אייל! מישהו שנוחת איתנו. יש הוא לי כאן, AR, הוא יש לי AR, יש כאן. לי AR. הוא מתחתיך. הוא בקומה מתחת. לא! 48! 48! 48! תהרוג אותו! תרסס אותו, קדימה! הוא שמה, הוא ממש היה שם. לא, הוא בתוך הבניין, לך אליו. לך אליו! אחי, הוא וואן שוט, ממה יש לך לפחד? אני לא יודע. מזה שאני לא יודע איפה הוא. הוא שמה, כן. תרסס אותו, יופי! תעשה רילוד. יופי, תיקח את השוטגן. ותנסה להרים אותי קודם, כי אתה לא מכיר את המחבות המטורף. תבנה בברזל, כי אם זה לא מברזל אז... אוי לא, יש שם בן אדם. אוי לא. טוב! פגעת בו 120. נייס. הוא אחי. פותח אותי? לא מה מאמין. אתה? תפתיק יותר מדי אנשים. צודק, אחי. אני לא יודע אז איפה.
אז איפה נמחת, אחי? לא יודע, בוא ננסה עוד פעם שם. כאילו איך שאנחנו עושים שם. כן, בעסם שלי. הגיע לו, ימות אחי, הגיע. כן, יופי. יופי. טוב. מה? טוב, יש לך יאללה. בעיה? יש לך... וואו, למה אתה כועס? למה אתה כועס? למה? בוא נראה איזה משימה. פרנזי שוטגן זה המרסס, נכון? כן. אז אני אקח את המשימה הזאת. טוב, אתה יודע איפה נוחתים? בהצלחה לנו. עכשיו בוא נרקוד קצת. כמו כל האנשים האחרים. וחברים, אני חושב שכבר שמתם לב להגדרות המוזרות שיש לי של הבניות. כן, אני לא יודע, אין לי את הכפתורים האלה בצד. אם היה לי את הכפתורים האלה בצד, כאילו הייתי משנה את זה. לא שמעתי מה אמרת. אני דיברתי לצופים. מי מתייחס אליך בכלל? מי? אני צפיתי ביוטיוב. מה אתה עושה? מה? זר, אחי, יש לי אנטו-קליקר. אתה רוצה שאני אעשה את זה עם אנטו-קליקר? אוטו-קליקר, מה זה אנטו-קליקר? לא יודע. בוא'נה, אבל אני לב 100, למה זה לא עושה לי אש או לב? לא יודע. אני לא יודע. אחי, באמת היום היית לבל 87, אני עוזר לך לעלות. לא היה היום, הייתי לפני איזה שבועיים לבל 87. מה, איך, אחי? או שלפני שבוע, לא יודע. איך, אחי? כל יום אנחנו משחקים, אני עולה ביום איזה 30 לבלים. אתה לא עולה בכלל. קאטלק, איך שאומרים. מה? קאטלק. מה הוא רוצה? מה זה קאטלק? לא יודע. בבום. הורגים את הבוס נראה לי. רשפק. אם יהרגו את הבוס, אז לא יודע. לא יודע. תודה לך אישי הטוב. איי, מי אני משחק? מי אתה משחק? אתה משחק איתי אם לא הבנת. אני לא הבנתי. פומפות. עוד פומפות. יאללה בוא נראה. יש יריות. יש לך על החיים פומפות? ועל המובמנט. אהבתי. יש לך פומפות? כן. יופי. על החיים ועל המובט. מסכים. טוב, כבר מנסים להרוג את הבוסי. מצוין. אני ראיתי אני רואה אותם. את שניהם. ראיתי אותם. נראה כמו בוטים, מה אתה אומר? אל תדאג. אם הם הורידו לה את כל השילד, זה סימן שהם לא בוטים. למה? למה? כי ככה. צודק. הם הלכו. What is this shit? איך אתה מדבר? איך שבא לי. אימא'לה, למה אתה מדבר ככה? אוקיי, כן, צדקת, כנראה הם בוטים של המשחק, אני לא... אין, אני פשוט גאון. כן, אתה גאון, אתה גאון. גאונות. אחי, אתה ליטרלי פטיבר. בקטע טוב. לא יודע. פטיבר? כן, פטיבר. איך אני פטיבר? מה זה פטיבר? לא יודע. צודק. אתה פשוט צודק. יש לך הילים, שיטים? לא. מה תעשה? אתה לא יכול לעשות לזה אדיט. מה אמרת? כי אני עזבתי את האדיט. עכשיו אתה יכול לעשות לזה אדיט?
אתה לא יכול. נו פליז! למה? למה לא? למה כן? נו די אבל, למה? אתם מבינים? אל תירשמו לערוץ לו, הוא ילד רשע. טוב, אני אחזור אליכם מתי שכבר יהיו פה אנשים. יהיו אנשים. אוקיי חברים, יש פה אנשים. הנה. יאללה, טייק שלישי. האם אנחנו מצליחים את זה, עומרי? לא. יופי, מעולה. תביא לי לעשות את זה, תביא לי. מביא לך. אוקיי, הם הרגו כבר את הבוסית. וואו, זה מהיר רצח. אימא'לה. ממי ילד מיגו. What the fuck, shit. תהיה מוכן, עומרי, תבוא אליי. מוכן ומזומן. יופי. הם לא יהיו פה להרבה זמן, שהם אז יהיו כדאי שניים. שאני אצא אליהם. זהו, הם בפנים. רגע, אני אשים עליהם פומפות. אימא'לה! אחד נוק? אחד פגע בי. הוא קרקט. וואן. איזה מניאק, הוא פינש אותי. יופי! קח את המדליה וקח את ה... תקשיב, תביא לי את המיתיק של היער, אתה תיקח את המיתיק של ה... לא, יש שם עוד מיתיק. בסדר, שנייה. לא, אבל תקשיב, תביא לי את המיתיק של היער, בבקשה. ויש עוד אנשים עם מדליה. הם באים? כן. או, נו באמת. תקשיב, תברח. תברח כמה שיותר מהר. אל תרים אותי פה. אוקיי, נראה לי... אוקיי, תרים אותי שמה. אפילו שזה בזון, אל תדאג. ותביא לי את המדליה אחת וגם את היער. כן, לך לשם. אל תדאג מהזון, הוא מוריד רק אחד. כן, אני יודע. תביא לי ישר מדליה ועניינים. טוב שלך, אבל יואו, יא מטורף. אחי, הוא הביל אותי. תקשיב, אחד מהם פשוט קפץ, ואני פשוט ריססתי אותו, ומזלי אני הצלחתי לבדוק. תודה. אפשר כדורים ומדליה? רגע, מדליה, נכון. עוד אנשים. הם פגעו בי, אני 12 HP. נוק. אני 12 HP. תביא לי את הכדורים ליער. בסדר, שנייה. בוא. אחי, הורדתי אותו לנוק. קח. תודה. אימא'לה. אחי, איזה ריסוס דפקתי לו. 12 HP. אני נמצא מידקיט, אני אביא לך, אחי. אני 12 שניות בזון, ואני מת. וואי, אחי, תקשיב, הוא צלב בך. אני שמעתי צעדים, שמעתי יריות, ואז פשוט ריססתי אותו עם היער. אם לא היית מביא לי את היער, היינו מפסידים עכשיו. אתה קולט את זה, נכון? הצלת את המשחק. רגע, אתה מצלם, נכון? כן, אני מצלם. תהרוג את התרנגולת, לא, יש כאן את זה. בואי הנה. וואו. אתה הורגת. פינת תרנגולת. יש כאן מישהו, ממש לידי, והוא לא שם לב שאני מאחוריו, כאילו איזה מטומטם. יואו, מה? הוא היה גם עם מדליה. אני בשוק. כן, אתה בשוק? כן, מאוד. רגע, עדיין יש את המדורה, או שאני אוכל את זה?
תביא לי אוקיי. תאכל. מה? זה היה רק אחד? לא, יש שם שתיים. יש שם נושא אצלו בנו. איפה? מאחורי העץ. ראיתי. אני עומד לרסס אותו. בוא אלינו. מת. יופי. יאללה בוא. אוקיי, מצוין. יש לי שוטגן, יש לי הכל. יש לי כל מה שאני צריך. איך יש לי רק קיל אחד? כי אני הורדתי שם לנוק איפה שהרגת אותם. אני הורדתי שם לנוק אחד. אוקיי, תקשיב, יש לנו סיכוי לנצח את זה. רגע, חכה לי, אל תחרב. סליחה. תקשיב, אבל יש פה הדור יריות. של מי שהרגת עכשיו, הוא אשכרה קפץ מעליי, הוא לא ראה שאני שם. מה אני איזה שומע? עיוור. ואני רציני. והוא גם לא בוט של המשחק, הוכחה הייתה לו מדליה. יכול להביא לי מדליה אחת? כן. יש לי 2, כך. תודה לך. למה שתרסס אותה מכזה מרחק? לא, אני פספסתי. זה יער. מזון. כמה זמן ברגע? איפה הם? מת? איפה עוד? נפטרו אחי, נפטרו. יש פה עוד אחד, או, מצאתי מדקיט. יופי. אחי, אני כרגע ממש לא סוחב אותך. וואי, אבל באמת שהצלת לנו את המשחק. אני גאה בך. יאללה בוא. מצאתי מדקיט. צריך? אני לא כל כך. או ביג. באמת אני לא צריך ביג. אני כן צריך ביג. אז זה היה שם ביג. איפה זה שם? למטה. תודה. אוקיי אחי, יש סיכוי מאוד גדול שאנחנו מנצחים, אבל זה אנחנו נגד דו עם מדליות, אחי. עומרי? זה אנחנו נגד דו עם מדליות. אוקיי. אנחנו עם 3, הם עם 2 אני מניח. הם שמה. 100%. ראה, אני שומע פה צעדים. אתה בטוח שזה לא אנחנו? כן. זה בן אדם. הם 2. איפה אתה? הם כאן למטה. זה מאחוריך. לא מאחוריך. לא, כאן. ודאי. לא מאמין. לא זה כזה קרוב, איך הם הפתיעו אותנו? לא נורא. אבל טוב חברים, מקום שני גם טוב. אני מחשיב את זה. רוקד רוקד עלינו. אני יצאתי כבר ללובי. טוב, חברים, ריקוד של מקום בוגו שני. רוקד עלינו. מקום שני זה גם טוב. אני אומר לא. את האמת. מה לא, אחי? סתם. מקום שני זה גם טוב. אני חושב שזה יהיה הסרטון להיום. ועד הפעם הבאה, יאללה, ביי.